אוקיי. קמתי. כן, בוא נראה. נוף חרא כמובן. בוא נשבור את החלון. בעיה. החלון נשבר. אז פשוט נצא מהדלת. טוב, אני רוצה לנסוע למכונית, יאללה. ניסו למכולת. אני אקח את העגלת סופר. בוא רגע. נסדר את הסוני. מצאתי סוני. שם בעגלה. היי, אתה תחזור עם את הפלייסטיישן 5. בסרט אתה חי. רוצה כפה? רוצה כפה? רוצה כפה? זה שוד. שוד. תעזוב את נדע קטן. גם אתה רוצה להתרב? לא. תפסיק לראות בעדות שלי. בעיה. זה מה שבא לי. כן. זה ילד כפות. ילד כפות. כן, אני רוצה את הסוני הזה. כמה הוא עולה? 100 מיליון דולר. כמה? טוב, בסדר, הנה, קח $1 מיליון. שאני אשלם. שילמתי. תן לי לך. פרייר, אין כלום. אין בזה כלום. שנייה, רגע! אין בזה כלום. מה אתה אמרת עכשיו?